נכון, אולי אני משוגע ואני צודק, אתם משוגעים. אה, בסדר, כלום, אין, מורי חמה, אתה מטורף, צריך לאשפז אותך, אתה אומר, לא נכון, צריך לאשפז אתכם. זהו, ככה, עד הסוף. לא משנה מה אומרים לך, אתה אומר ההפך. זהו, אומרים לך, אתה השתגעת, תגיד לא נכון, אתה השתגעת, אבל אתה לא רואה ש... אבל ככה זה, תגיד לא נכון, זה יותר טוב. עד הסוף. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר ככה, כל יום לקחת שלושה אנשים, סתם אנשים, תבדוק מה הוא חושב, איך אני גורם לו לחשוב הפוך. זה בעצם לתרגל את השכל של ההיפוכים. לתרגל את ההיפוכים. סתם אנשים, סתם מחשבות. קח את הבן אדם, שכנע אותו לחשוב הפוך. עכשיו, פה יש, ודרך אגב, אתה יכול לעשות את זה להרבה דברים. לדוגמה, נגיד בן אדם עצוב, אתה אומר, אני אשכנע אותו, נגיד, הוא אומר, אני עצוב כי קרה לי משהו רע. ואיך אני עכשיו משכנע אותו להיות שמח כי זה קרה? זה גם דוגמה של היפוך. נגיד, הוא עצוב כי הוא עשה תאונה. איך אני אומר לו, וואלה, אבל אני עושה תאונה, זה בכלל טוב, צריך להיות שמח. ותשכנע אותו בזה. בוא נגיד, מישהו חושב איזה דעה פוליטית, איך אני משכנע אותו בהפך. עכשיו תראו, פה יש רף. אפשר לראות את הרף לכמה דרגות. קודם כל, במקום שלושה אנשים, שישה אנשים. וכבר עלינו את הרף. דבר שני, גם ברמת קושי לשכנע. מה זאת אומרת? אתה יכול לבדוק מה יותר קל לשכנע בן אדם, שדבר שהוא רואה זה לא קיים, או שדבר שהוא זוכר שזה לא קיים? דבר שהוא זוכר. מה יותר קל, דבר שהוא מרגיש, או דבר שהוא זוכר שהוא הרגיש, או שהוא כרגע מרגיש, שכרגע הוא מרגיש, יותר קשה נגיד. אני אומר שגם כשאתה משכנע בן אדם, אתה יכול להגיד, רגע, בוא ניקח, ננסה להפוך לו אמונה, ננסה להפוך לו מחשבה, ננסה להפוך לו ידיעה. כאילו כמה זה מחויב אצלו, ולפי זה ננהלה את רמת הקושי, כי אתה יכול לשכנע אנשים להחליף את הדעות שלהם, השאלה באיזה רמת קושי, כמה הוא בטוח שזה ככה. עכשיו, מה תקבל בתמורה לזה שאתה... עכשיו, מה השכל שעומד מאחורי התרגיל הזה? השכל שאומר שאתה בעצם צריך להיות יותר עצירתי. צריך להיות עצירתי, צריך להיות מתוחכם, צריך כל דבר לראות את ההפך שלו, להביא היפוכים, לראות עוד צדדים, עוד זוויות וכו' וכו' וכו'. והדבר הזה מפתח לך את השכל, עד כדי כך שבבוא היום, גם מיד אחד הרע, אתה מסוגל להביא את ההיפוך שלו. זה הרעיון. מה אתה אומר? מה אתה חושב? אתה. מה אתה חושב על הרעיון הזה? על התרגיל הזה? מה אתה אומר עליו? מה אני יכול להגיד על זה? יפה. אוקיי, עכשיו אתה תשכנע אותו, בדיוק, בדיוק, עכשיו תשכנע את עצמך, למה זה לא עלה מאוד. אני אליך. אוקיי, תשכנע, בוא תמצא למה זה רע. נו? אני יכול, למה זה לשכנע אחרים, לא בהכרח יעזור לך לשכנע את עצמך. כאילו זה שאתה מצליח לעשות היפוכים לאחרים, לא אומר בכך שאתה צריך לעשות היפוכים לעצמך. אבל למה זה רעון רע בכלל הרעון הזה? כי למה בכלל לשנות לאנשים את הדעה שלהם? אולי זה טוב שישארו בדעה שלהם? כי לפתח את החשיבה שלך. אבל אולי עדיף לא לפתח את החשיבה שלי בשביל... איך יכול להיות שעדיף לא לפתח את החשיבה שלך? כי יש יתרונות גם בחשיבה שהיא לא מפותחת. איזה דוגמה יתרונות יש בחשיבה לא מפותחת? שאתה... יש יותר דברים שאתה בטוח בהם, ואז אתה יותר... סובל. לא, אבל המציאות שלך, איפשהו המציאות שלך יותר... אתה בן אדם סובל רק בגלל שהחשיבה שלו לא מפותחת מספיק. אוקיי, אבל יכול להיות שהוא גם יסבול ברבדים אחרים שחשבת להיות... תראה, תקשיב, זה לא באמת משנה. בוא נדבר על משהו אחר, תקשיב את רון. מה הרעיון שעומד מאחור? הרעיון שעומד מאחור, שכל מה שאתה שומע הרעיון, אתה צריך לשאול את עצמך, האם זה מחויב או לא? האם מה שהוא אמר זה מחויב או לא? נגיד שעכשיו אני מביא פה טענה שאומרת, אם תעשה ככה וככה, זה יפתח לך את השכל. וזה יותר טוב. ואתה אומר, רגע, אני יש לזה הפך או אין לזה הפך? תשובה, תבדוק את ההגדרות. מה ההגדרה של לפתח את השכל? מה ההגדרה של טוב? מה ההגדרה של התרגיל? והאם זה בהכרח אותו דבר? אם זה בהכרח אותו דבר, אז אין לזה הפך. אם זה לא אותו דבר, יש לזה הפך. המטרה היא שכשמישהו אומר טענה, שאתה ישר שומע, רגע, הוא אמר, ככה, כי ככה. רגע, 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 למה הוא חושב ככה? כי ככה. האם זה שמשהו מסוים, האם זה מחייב את זה לחשוב ככה וככה? אם לא, אני אביא לו את ההפך. המטרה היא זה שבן אדם תהיה לו כמה שיותר גמישות מחשבתית. עכשיו אני אתן לכם עוד רעיון, עוד רעיון. לא רק לשכנע בן אדם
לשנות את דעתו להפך של מה שהוא חושב, גם לשכנע בן אדם, תרגיל יותר קל, לשכנע בן אדם להסכים שמה שהוא חושב זה לא רק נכון, זה גם נכון. שימו לב, יש את רמת הקושי יותר גדולה. מה הוא חושב? אני אשכנע אותו את ההפך. יש רמת קושי יותר נמוכה. מה הוא חושב? אני אשכנע אותו שמה שהוא חושב זה נכון, אבל שאפשר להסתכל על זה בעוד דרך. נגיד, נגיד סוג של זווית. אפשר, או נגיד, לפחות לגרום לו לחשוב שאולי אפשר לחשוב על זה בעוד זווית. או נגיד שמישהו נגיד אומר משהו, אתה צריך לשכנע אותו שמה שהוא אומר זה רק לדעתו ושזה לא מחויב שזה ככה. דוגמה. עכשיו, הדברים האלה זה בעצם לתרגל על מישהו אחר את מה שאתה בעצם רוצה לתרגל על עצמך. כי בסופו של דבר, המטרה היא שתהיה לך את היכולת לשחק עם הכל, אם אתה יכול לשכנע מישהו, אתה לא יכול לשכנע את עצמך. זה דבר, אין הבדל. למה לא להתחיל עם עצמי מזה? ואם אתה רוצה לעלות את הרף, שכנע את עצמך. תבדוק מה הכי קשה לי לחשוב, איך אני חושב הפוך. אבל אין הבדל מבחינת. אבל זה קשה מאוד. אז מה אמרו? אמרו, לך תשכנע מישהו אחר, זה יותר קל. אבל אין הבדל משמעותי מבחינת לשכנע מישהו אחר, לשכנע את עצמי, שמישהו אחר אני לא מזוהה עם האמונות שלו והמחשבות שלו. מחשבות שלי, אני מאוד מזוהה איתם. מסקנה, שזה הרבה יותר קשה. כן. אז אם אתה רוצה לראות את הרף, תשכנע את עצמך. זאת אומרת שכל יום תמצא, במקום שלושה אנשים בחוץ, תמצא שלושה מחשבות בתוכך, איך אני הופך אותם, איך אני רואה את ההפך שלהם. מה זאת אומרת הופך אותם? לדוגמה, יש לי שלוש אמונות. אמונה אחת אומרת, אני רוצה שיאהבו אותי. אמונה שנייה אחת אומרת, אני רוצה ש... אני חושבת שמי שמתייחס אליי ככה וככה, הוא לא אוהב אותי. אמונה שלישית אומרת, אם לא אוהבים אותי, זה אסון. שזה כמו האמונה הראשונה, זאת אומרת. ועכשיו, איך הופכים את זה? למה אני לא רוצה שאהבו אותי? למה אם לא אוהבים אותי זה לא אסון? ולמה גם אם מתנהגים עליי ככה, זה לא סימן שלא אוהבים אותי? זאת אומרת, איך אני יכולה להפוך כזה דבר? זה קשה עכשיו, נכון? יפה. אז לכן אמרתי, במקום להתחיל בלהפוך את המחשבות שלך, תתחיל להפוך מחשבות שלך. אם קחי סתם אנשים שחושבים משהו, איך אני יכולה לשכנע אותו לחשוב אחרת? נגיד לדוגמה שאת נגיד נמצאת באיזה מקום, ומישהו רוצה לסדר את החדר בצורה מסוימת. זאת אומרת, בוא ננסה לשכנע אותו אחרת. מישהו נגיד אומר לך, אני רוצה לקנות חולצה בצבע מסוים. איך אני יכולה, והוא אומר, אני חייב לקנות את הצבע הזה. איך אני משכנעת אותו לקנות בדיוק צבע אחר? ושלא שהוא ישים אותך שאת שכנעת אותו, אלא שהוא באמת חושב שזה נכון עוד. נגיד לו, וואו, תודה רבה שאמרת לי, איך לא שמתי לב. איך זה שאני עושה את זה עם אחרים בסוף? כי זה מפתח פה את היכולת לראות היפוכים. אם אני אגיד לך, תקחי את הדברים שרעים לך... איך היפוכים מקלים בסוף? אם אני אגיד לך, תקחי את הדברים שרעים לך, ותחפשי שזה לא מחויב, שזה רע, שזה רק אפשרי, זה יהיה לך קשה. אז אני אומר לך, תקחי את הדברים שאת רואה שרעים לאחרים, ותגיד, אני צריכה לשכנע שלושה אנשים ביום, שמה שרע להם שזה בכלל טוב. או שמה שרע להם זה לא רק רע, זה גם רע וגם טוב, זה יותר קל. או שמה שרע להם זה לא משנה, שזה כמו לשכנע שזה גם טוב וגם רע. כמו לדוגמה, נגיד שמישהו אומר לך משהו, ואת אומרת לו, לדעתך כרגע. נגיד, אז לדעתך כרגע הזה, זה בעצם, ואז הוא אומר לך, לא נכון, את אומרת, לא, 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 לא. זה לדעתך כרגע, את בעצם מנסה לשכנע אותו, שמה שהוא חושב זה רק סובייקטיבי ולא אובייקטיבי. אז בעצם את דוחפת לעצמך למוח שזה... אז אני דוחפת לעצמי למוח שהמחשבות של האמונות שלי לא מחויבות. שגם שאת חושבת. נכון. אז הוא אומר לך, לדעתך כרגע נראה לך שזה לדעתי כרגע. אבל באמת זה באמת ככה. טוב, הבנו? מה את הבנת? דברה, מה את הבנת? לא הבנתי הרבה. דבר, מה שכן הבנת? שהאמת היא שמה שאני הבנתי שזה בכלל ש... כאילו, בשביל לשכנע מישהו אחר, אני בעצם צריכה לחשוב איך אני הייתי משכנעת את עצמי. אז בכל מקרה, אני באה לשכנע את עצמי. נכון, אני אביא עוד היבט. כדי לשכנע אותו, אתה אומר, אם אני הייתי חושב את זה, איך אני הייתי יכול לגרום לעצמי לחשוב ההפך? אלא מה, שבאופן יחסי זה יותר קל, כי זה כאילו חיצוני לך. כן. אבל אם אני רוצה לחשוב על משהו באמת משכנע, אז אני חייבת לחשוב מה משכנע אותי. אוקיי, הלאה. מה אתה רצית לשאול? אז לשאול שבתרגילים האלה לפעמים יש תופעה, זאת גם תופעה שאני ראיתי, שיש הטייה. אני עושה היפוך, אבל זה... אני מוטה לצד אחד הצדדים. נכון. השאלה,
המצב האופטימלי זה שלא תהיה הטעיה? או שאיך אני יכול, מתי, מה גורם לכך שיש הטעיה? המצב האופטימלי זה שלא תבדיל בין אופטימלי ללא אופטימלי. הבנת? כי, לא, אם אני אומר שזה הפך, צריך להיות בלי הטעיה. אין אופטימלי, עזוב אותי עם אופטימלי. שאלת, מה שאלת? מה אופטימלי? אם אני אומר... מה שאלת? מה אופטימלי? אופטימלי זה שלא תשאל מה אופטימלי. שאלת מה אופטימלי. מה אתה שואל בסוף? מה בסוף השאלה? ולכן השאלה שלי היא, מה יותר טוב? נכון? לא. אני מדבר עכשיו על העניין הזה. אוקיי. עכשיו, נכון, ומה השאלה, ומה השאלה, ומה השאלה? מה? אז מה השאלה שלך? השאלה, מה פשר התופעה, או איך לנטרל את התופעה? קודם כל, ההנחה שלי היא שצריך להיות הפך בלי הטעיה. אם זה הפך, אני אומר, אם זה הפך, אז צריך להיות בלי הטעיה. נגיד, אני רוצה לשכנע מישהו שזה טוב נגיד, אני צריך להיות לשכנע בזה באמת. תראה, מה האמת? תראה, לשכנע מישהו שמה שהוא חושב זה הפוך מבית מסוים, זה לשקר אותו. למה זה לשקר אותו? כי אם אתה לוקח מישהו שחושב רק משהו, ואתה אומר לו, לא נכון, רק ההפך, מבית מסוים שיקרת אותו, כי זה גם לא רק ההפך, זה שניהם, זה גם לא שניהם, זה לא אף אחד מהם. אוקיי? אבל, תתי? בערך. אם מישהו חושב משהו, אתה משכנע אותו שזה רק לא נכון. שרק ההפך של זה נכון, מבית מסוים, שיקרת אותו. למה שיקרת אותו? כי מצד האמת, שני ההפכים נכונים ואין הבדל ביניהם בכלל. וזה לא משנה בכלל מה הוא חושב, אז מה אתה אומר לו שזה לא זה ההפך? אוקיי? אבל מצד שני, גם מה שאני אומר, ואז לכאורה, למה לשכנע אנשים שרק ההפך? בוא תשכנע אותם שגם וגם. נכון? נכון? יפה, אבל גם המחשבה הזאת גם היא מבוססת על שקר, כי בעצם מניחה שבסופו של דבר זה גם וגם ולא רק. כשאין שכל, אולי זה רק זה. גם להגיד לא נכון, ובסוף זה גם וגם. מי החליט שזה גם וגם? השכל שלך, מי אומר שהשכל שלך צודק? אולי בסוף זה שניהם ביחד, אולי בסוף זה לא אף אחד מהם, אולי בסוף זה רק צד אחד. עוד פעם, מהצד שאתה מפעיל את השכל, אז אתה אומר, האמת היא, שבסופו של דבר אין הבדל בין הדברים, ואז למה שאני אשכנע אותו שרק צד אחד צודק אם שני הצדדים צודקים? אבל אם אתה מפעיל את השכל עוד יותר, ואתה מבין שזה רק משחק, ואתה יכול להגיד ששני הצדדים צודקים, ואתה יכול להגיד שרק צד אחד צודק. אם אתה רוצה את אותו מתוחכם, האמת היא שגם רק זה צודק וגם רק זה צודק. אם אפשר להתאר, קודם כל אני מדבר על הצד הראשון. בתור צד הראשון אני צריך לשאוף שההיפוכים יהיו מאוזנים או לא. אתה צריך לשאוף להגיע למצב שלא תשאף אם ההיפוכים יהיו מאוזנים או לא. אני אומר לך את האמת. אתה רוצה את האמת? מה אכפת לך אם הם מאוזנים או לא? לא, כי אני מרגיש שזה סתם לבעיה. אתה רוצה לדעת את האמת? אתה בסוף צריך להגיע למצב שלא אכפת לך אם זה רמייה או לא רמייה. כאילו מה, כי אין לזה שום משמעות בעצם? כי אתה לא תבדיל כבר בין רמייה ללא רמייה, בין מאוזן ללא מאוזן, בין ככה לככה. מה זה משנה לך? מה אכפת לך אם זה מאוזן או לא מאוזן? אלא אם כן הוא רוצה לזוז. לא, כי אני רוצה להרגיש שאני... יש בזה משהו. תקשיב, לכל דבר יש תכלית. אני מסביר עוד פעם. בוא נניח שיש לך מטרה בחיים, לצאת מהמחויבים שלך, שמה שנתפס ביניך כמחויב, שיהפוך לאפשרי. נכון. אוקיי? יפה. עכשיו, איך עושים את זה? איך גורמים לכך שהדברים שאתה בטוח בהם, שתצליח לראות עוד זוויות שלהם? איך עושים את זה? אז אני נתתי לך דוגמה לתרגיל. תיקח אנשים שהם בטוחים בדברים, ותשכנע אותם בהפך. למה? כי ככה זה מאלץ אותך להתמודד עם קונפליקטים. מה הוא אמר? איך אני משכנע אותו הפוך? אני אומר לכם, יש מקום שקוראים לו פייסבוק. פייסבוק יש את הפוסטים שהם מתווכחים עליהם, יש את הפוסטים שלא מתווכחים עליהם. יש פוסטים שכאלה כותבים ככה, כאלה כותבים ככה. יש פוסטים ש-99.999% מהאנשים מסכימים על אותו דעה. עכשיו מי שאמיץ אומר, אין בעיה, אני נוקט את הדעה ההפוכה. ככה.
ככה, דעה הפוכה. מה כולם חושבים? אני חושב הפוך. זהו, זה מה יש. מי שלא אמיץ, אומר, יחשבו שהשתגעתי, יחשבו את השם. מקסימום, אפשר לפתוח פרופיל נוסף, והפרופיל הנוסף הזה להתפרע, לעשות מה שאתם רוצים. פותחים עוד פרופיל, לעשות לו סיומת היפוך, משהו, בסדר? כדי שיהיה ברור שזה כאילו שייך אותו גור. סתם אני צוחק. אבל, והרעיון שלא משנה מה אנשים כותבים, אתה כותב להם את ההפך. לא משנה מה הם אומרים, אתה אומר להם את ההפך. לא משנה מה. ואם יש פוסט שכולם מסכימים על דעה מסוימת, אתה עובר אחד-אחד ואתה כותב את השמות שלהם כדי שהם יגיבו לך, לא בשביל לברוח מאימות, אתה מחפש את האימות. אפשר גם ללכת לעבוד עם אחרות. אפשר גם ללכת לעבוד עם אחרות, לעשות מזה כסף גם. נכון, אבל זה יותר קל. למה? כי באופן יחסי הוא עוד רוצה לקנות, יש לו עוד רצון לקנות. את מנסה להתאים בין רצון, עד פה זה מישהו שאומר בשום פנים ואופן, לא, דווקא הפוך. כל הדעות שיש עליהם קונצנזוס, להפוך אותם. ולא משנה מה הדעות. אם כולם בעד משהו, הפוך. כולם נגד משהו, הפוך. לא משנה מה הדעה בכלל. ואתה מול עצמך, ועכשיו, אם אתה עושה את זה, זה בעצם גורם לך לראות שהכל זה רק משחק. אבל צריך לנמס את זה, זאת אומרת, עושים... אז תן לו כאילו. ואם אין, כאילו, אני יכולה את הטיפוך, כן. אבל צריכה לנמק את זה. אז תן לו כאילו. אני אגלה לך סוד, רוב מה שאנשים כותבים, כותבים בלי נימוק. נכון. כל מה שהם כותבים, תכתבי את אותו מילה רק הפוך. נגיד שמישהו אומר, אסור ככה וככה, כי ככה וככה. את אומרת לו, מותר ככה וככה, כי ככה וככה, את ההפך. תני דוגמה, נגיד לדבר, נגיד לטענה של מישהו, נגיד. טענה. די, הנה, יש לי דוגמה. נגיד איזה קונצנזוס, די להשתמטות של חרדים, נגיד מהצבא. כי? כי כולם צריכים לשרת באופן שווה, נגיד. יפה. אתה אומר ההפך. טוב מאוד שהחרדים משתמטים מהצבא, כי לא כולם צריכים לשרת באופן שווה. מה, זה לא מנומק? אבל זה לא מנומק. אבל זה לא מנומק. מה, ושאומרים כי כולם צריכים לשרת באופן שווה, זה כן נימוק. ולמה כולם צריכים לשרת באופן שווה? כי למה שיש אנשים שיחו על חשבונך? טוב מאוד שהחרדים משרתים בצבא, כי לא צריך שכולם ישרתו באופן שווה, כי צריך שיהיו גם אנשים שיחו על חשבונך. זה נשמע הגיוני באותו מידה, כאילו, מי החליט שזה יותר הגיוני? זה אמור לפתוח את האופציות. כן, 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 שכשאת אומרת משהו, שאת אומרת בטוח, אולי ההפך, מה בטוח, אולי הפוך בכלל. כאילו הנימוקים הם לא כל כך עמוקים, הנימוקים, הרי מה זה כל הנימוקים? זה סך הכל אמונות, מה זה נימוקים? אמונות, אתה זורק מלא אמונות, ואתה אומר, יכול להיות שאתה מסכים איתי שככה וככה, אז בוא תסכים איתי שככה וככה, אבל זה רק אמונות. כל הנימוקים, אתה חושב, מי אמר, אולי יותר טוב שאנשים יוכלו לחשבונך? תני לי נימוק למה שאנשים לא יוכלו לחשבונך, נגיד. שאנשים לא יוכלו לחשבונך? בוא נגיד, תקחי טענה, תמציא טענה. אין, נראה טובה בזמן. תמציא טענה. הנה, מישהו שרוצה להביא הרבה ילדים, כי רוצה שהרבה אנשים יחיו על חשבונו. סתם. לא, בוא תביא נגיד איזה טענה עם קונצנזוס בפייסבוק, נגיד. טענה עם קונצנזוס בפייסבוק. כן. עשו לייק, תעזור לזה, תצילו את הילד הזה מסורת. אסור, לא יודע, אסור לי. זה קודם כל סתם בלוף, הפוסטים האלה הם סתם קשקוש, אתה יודע את זה. מי שעושה את זה, עושה את זה בכלל מסיבה אחרת, כי הוא רוצה שעשו לו לייק לדף או משהו כזה, או כי הוא רוצה לפרסם דרך זה משהו. הנה, זה לא טוב. זה בכלל קשקוש. כן, אבל בוא נגיד, נלך על ההפך. נגיד, אם, הנה, דוגמה, נגיד. פייסבוק אמרו שהם יתרמו דולר לכל מי שיעשה לייק לתמונה, מי שיעשה שיתוף לדף. אז את כותבת, אל תעשו שיתוף בשום פנים ואופן, כדי שפייסבוק לא יתרמו, וכדי שלא ייגרם נזק לילד איזה שהוא ינצל. אז כולם ייכנסו בך. להפך, שיגרם נזק לילד הזה, כי זה ההפך. לא, לא, לא. מה ההיפוך פה? לא... לא. הם אומרים, חייב להציל אותו. את אומרת, אסור לעשות, מי שעשה לייק לדף הזה, ימות, וכמו שאני אומרים, אם לא תעשה לזה שיתוף, תמות. זאת אומרת, אם תעשה לזה שיתוף, אתה תמות ויקרה לך המחלה של הילד. בדיוק הפוך. אתה מגיב לך למה, אז את אומרת, כי זה רע מאוד לשתף את זה.
תגידי לך, למה זה רע? תגידי למה זה טוב. תגידו, כי ככה הוא ינצל. זאת אומרת, לכן זה רע, כי ככה הוא ינצל. נו, בוא נמשיך. אה? אתה לא משכנע. אני מתכוונת לומר שאני לא משכנע אותך. נכון. כי אם היא קצת יותר חכמה, היית מבינה שהטענה שאומרת כי הוא ינצל, היא נכונה בדיוק כמי ככה הוא לא ינצל. זה לשבור אותך. כאילו, מה זה אומר כי הוא ינצל? ומי אמר שהוא צריך לנצל? מי אמר שיותר טוב שהוא ינצל? למרות שקצת שכל, לא עדיף שהוא לא ינצל. לא עדיף שיתחיל חיים חדשים בסיבוב חדש. כאילו מה, כל כך טוב פה שאתה אומר, אוי ואבוי, אם הוא לא ינצל. חייבים להציל אותו, שיסבול יחד איתנו. זה מסכן הילד, כאילו מי אמרתי בכלל רוצה שיצילו אותו? נכון, זה כמו כל אלה שמרחמים. נכון, זה כמו כל אלה נגיד שמרחמים על איזה חיה פצועה. מה אתה מרחם עליה? אם אתה מרחם עליה, אם אתה מרחם עליה, תזריק לה סם הרדמה. יש נושאים, תשמע, יש לי אמונות מאוד מאוד חזקות שם. בסדר, מה לעשות? כן, ואחר כך אני נדפקת עם האמונות האלה. אבל מה האמת? שהחיה ביקשה ממך להציל אותה? מה האמת? שמה? שהחיה ביקשה ממך להציל אותה. מי יודע? מי יודע? אני אגיד לך, מי יודע? בטבע, חיה פצועה, לא פנתה עליך, לא התקשרה, לא מלך תצילי אותי. רצתה למות, את אומרת, מפריעה לה למות. בטבע, בעל חיים, נכה, לא יכול לדאוג לעצמו, מת, זהו. טוב, אנחנו לא... בוא נציל אותו. אנחנו לא בג'ונגל, אתה יודע. אבל את יוצרת את הג'ונגל, האדם יוצר את הג'ונגל, כי הוא מנסה לשבש את חוקי המשחק. לא מסובך למצוא היפוכים, אבל אני אומר לכם משהו פשוט, כל, למרות שזה אולי יישמע אבסורד, אבל כל טענה שאנשים אומרים, לא מדויק כמו שאמרתי, כמעט כל טענה שאנשים אומרים, אתה יכול להגיד בדיוק את ההפך, אם אתה תתעקש על זה, בסוף זה יישמע הגיוני באותו מידע. למה כמעט? מה? למה כמעט? כי יש טענות שמחויבות מצד השכל. כמו? יש דברים שבהגדרה שלהם הם נכונים. אם נגיד תאמר, אני לא רוצה שינצלו אותי,